זה נראה כאילו הוא הגיע לכאן מתקופה אחרת. תקופת התנאים! מהי תקופת התנאים? אני לא מבין כלום. יהודה, אני לא יודעת איך להגיד לך את זה, אבל אתה הגעת לשנת התשפ"ג, 5,783 שנים לבריאת העולם. אז המשקיע שלי מוכן לקנות חלק מהשטח משתי המשפחות ולשלם בצורה יפה מאוד. ראה רבי, כל מילה בראש שורה מזכירה שורה במשנה. למען מה? הטלפון שלה מנותק. טוב, תראו שנייה, אני לא ידעתי שדנה תהיה איתכם בפגישה, אבל הוא אמר שהוא יסדר את זה איתכם, אז זה הגיוני, לא? אבא, אתה לא מבין, זאת מלכודת. מה קורה? אמא ודודה דנה, הן נחטפו. אבא! שחר ודנה, ברוכות הבאות! מה אתם תגידו, רוצים מה מאיתנו? זה? מה, אני לא מבינה. באמת, אנחנו סתם נשים מהיישוב, אנחנו לא עושים כלום. תן לי את זה, תן לי את זה. תוריד, תחזיקי את זה שנייה, תעשי לי טובה. תן לי את זה כאן, וזה שם. תעזרו רגע, בנות, נו באמת. אבל זה כואב! אאו! וואו. תחזיק את זה רגע, שנייה. תצייר אותו. פה, כאן. אוי. נו, תביא, אני אקשור. שחרר את עצמך. שנייה. זהו, הלכנו. כל טוב, כל טוב. פצצה. טוב, רק בדקנו את החבל. מה את רוצה? פצצה. מה את רוצה מאיתנו? את שלחת את עורך דין תבור? כל כך הרבה שאלות. לאט. תכף תבינו הכל. כן, אדוני השוטר, אני מסביר שוב. יש את הדוקטור פוזיטרון הזאת שמתמחה במסע בזמן. אני יודע שזה נשמע הזוי, אבל הגיע לפה ילד מתקופת התנאים, ואני... הלו. בצדק, מי יכול להאמין לסיפור כזה? טוב, אני הולך לתחנת משטרה, אולי כשיראו שאני בן אדם נורמלי, שווה לנסות. נתראה בקרוב. בהצלחה. טוב, אנחנו חייבים לנסות את זה בכוחות עצמנו. והמשניות? מה עם המשניות? יש ממש עוד קצת זמן עד שיהודה יישאר כאן לנצח. ואז הזמן יתפורר סופית, ולא יהיו יותר 16 סדרי משנה. לא הבנתי דבר. רגע, הוא לא יודע שהוא... הוא לא יודע? יהודה, מה שהתחלת לעשות עם הגבילים, זאת השליחות שלך. לגרום לזה שהתורה שבעל פה לא תשכח. עכשיו, כשכל המשניות נעלמות, אנחנו מבינים כמה זה חשוב. אין מקרה בעולם. אולי זאת הסיבה שהשם שלח אותך אלינו, כדי שנבין. תודה לכם. זה עת לעשות להשם. אוקיי, אני מציעה שנתפצל. הלל, צבי ויהודה ילכו לקמדט את המשנה, ואנחנו בינתיים נשאר וננסה למצוא דרך להציל את אמא ודודה דנה. אין חולקין עד שיהיה בא, רבי יהודה אומר. המשנה הזאת מוכרת לי, יהודה. היא משתכחה ממני. נחפש במחשב. אוי ואבוי. מה קורה? זהו, זה נעלם לגמרי. המחיקה הסופית. עוד מעט לא יהיו משניות יותר. מה עושים? יהודה, אתה שיננת את זה. אתה חייב להיזכר. אתה יכול. קדימה, יהודה. לפחות תנסה. אינני יכול.
יהודה, אני מתחנן, בבקשה, תנסה. יהודה, מה איתך? אתה חולם בהקיץ. מחילה. אבל נשנן יחד את המשנה שלה. אין חולקין את החצר. עד ש4 אמות לזה ו4 אמות לזה. ולא את השדה, עד שבה 9 קבין לזה ו9 קבין לזה. המשך אתה. רבי יהודה אומר, עד שבה 9 חצאי קבין לזה ו9 חצאי קבין לזה. ולא את הגינה, עד שבה חצי קו לזה וחצי קו לזה. רבי עקיבא אומר, בית רובע. ולא את הטרקלין ולא את המורן ולא את השובח ולא את הטלית ולא את המרחץ ולא את בית הבד, עד שבהן כדי לזה וכדי לזה. זה הכלל. כל שיחלק ושמו עליו חולקין, ואם לאו אין חולקים. מתי? בזמן שאין שניהם רוצים. אבל בזמן ששניהם רוצים, אפילו בפחות מכאן, יחלוקו. בכתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, לא יחלוקו. יהודה, הצלחת. אני משתגע, מאיפה אני מכיר את המשנה הזו? יאללה, בואו נגמד את המשנה הזאת. היא האחרונה. נראה לי שעליתי על העיקרון. יש לנו פה כל מיני דברים שיש בהם שותפים, ואחד מהם רוצה להפסיק את השותפות. המשנה אומרת מתי אפשר להכריח את השני לחלק, ומתי לא. הבנתי. אז המקרים הם הדבר שרוצים לחלק. מעולה, סיימנו חצי. מי זאת האמא של אפרת? אני. יש לך ילדה מבריקה. יש לה עתיד מזהיר. דנה! אל תיעלבי, אולי גם הילדים שלך. אחלה, פשוט לא יצא לי להכיר, אה? אני לא נעלבת, היא באמת ילדה מבריקה, זה נכון. וגם מילן ילד מאוד מיוחד. תודה. מה את רוצה? מה אני רוצה? בוא נחשוב. את רבי יהודה הנשיא, זה מה שאני רוצה. וגם פרס נובל. זה הנשיא, זה לא 4 משניות? כן, זוכר אותו מהלימוד תורה בסביבה של אמא. תכלס. מן הסתם, מה שבין המקרים אלו הדינים. יש פה גם אומרים, רבי יהודה אומר ורבי עקיבא אומר. זה הכלל. כל שיחלק ושמו עליו, זה מקרה. והדין הוא חולקין. ואם לאו, הרי זה מקרה. לכן הדין, אין חולקים. הלל וצבי, תותחים. מתי הספקת ללמוד את המילה הזאת? כיצד צריכות שתי משפחות שכנות לחלק את החצר? אז פה זה מספר לוחית רישוי של השניים האלה מהאוטו בלידה. כן, בעיקרון המשכתי לתעד את כל מה שקרה. כל הכבוד, יעלי. את מבריקה. עכשיו רק צריך לאתר אותו, וככה נמצא אותם. אבל איך? נראה לי שאנחנו יכולים לעזר במשרד הרישוי. הם פתוחים עכשיו? יש לי חבר שם. מספר חסוי. זאתי! שלום לכולם, אני מניחה שאני על רמקול. וכולכם מקשיבים? פזיטרון, אנחנו נתפוס אותך. מי זאת? אפרת הילדה החכמה? אם את כזאת חכמה... את צריכה לדעת כבר שאני יותר חכמה ממך ואין לך סיכוי. אנחנו עוד נראה. בינתיים האמהות של שתיכן אצלי. ובכנות, אין לי הרבה מה לעשות איתן, אבל גם חבל לזרוק לזבל. אז אני אשחרר אותן, בתנאי שאתן תיתנו לי בדיוק מה שאני רוצה בחצות, בחצר שלכם. אתם תיתנו לי את רבי יהודה הנשיא. בחיים לא! אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. כל דת
וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונגרס, לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. גם במגזין אותיות וילדים רצים למשנה. חפשו מגזין אותיות וילדים.